זכיתי השנה ללמוד עם ורד ימימה. כל פעם להגיע ביום ראשון ולהתמלא. זה להתחיל את השבוע אחרת. וזמן להתעסק בדברים שחשובים. זה נתן לי את ההבנה שאנחנו יכולות לכוונן את עצמנו, להגשים את הרצונות שלנו. ומשם בעצם התחלתי לצמוח, להכיר את עצמי. איך להתהלך בעולם הזה ובאמת להתחבר למי שאני. זה נותן לי כלים מעשיים שבהם אני יכולה להשתמש. העניק לי את חופש הבחירה במעשים, במחשבות ובדיבור. ורד עושה את זה בצורה מעניינת ומרתקת ונוגעת ללב. וורד היא מורה מהממת. ורד נותנת מקום לכל אחת באשר היא. גם באווירה, גם בדיבור. כלים של גאולה. ואני מרגישה שזה איזושהי שפה שנכנסה לי לראש ולימוד עצמי מטורף. וואי, זה משנה עולם, משנה חיים. מזמינה את כולם לטעום מהדבר הזה ומהזכות הזאת כי זה שינה לי את החיים.